אני כל כך שמח שיצאתי מפה. תודה שהצלתם אותי, מיי פרנדס. מה שהמכשפה הזאת עשתה לך היה מרושע מאוד. אבל אני כבר לא רואה את המכשפה פה. מה? אתם רואים את המכשפה? הו, לא. אם רק כדור הקסם שלי היה פה, היינו ניצלים מהמכשפה. כדור קסם? הכדור שלך הוא כדור קסם? יס, אבל איבדתי את הכדור ביער של המכשפה. מצאנו את הכדור שלך. הוא בתיק הגב שלי. אתם תעזרו לי, ילדים. אתם מוכנים לבדוק בתיק הגב שלי ולמצוא את הכדור של הנסיך? טוב, צריך למהר. תגידו תיק גב. תיק גב, תיק גב. תיק גב, תיק גב. כן! קוויקלי, קוויקלי. אתם צריכים למצוא את הכדור של הנסיך רמון, מהר! אל תשכחו, ילדים, על הכדור ישנו כוכב. כן! Very good! ים, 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 ים. Delicious! Woo! כדור הקסם שלי! הוא ישמור עלינו מהמכשפה! נו! אז ברחת מהמגדל הגבוה! This is nice! אני פשוט אטיל עליך כישוף נוסף! מאוחר מדי! כדור הקסם שלי אצלי! Open! תוציא אותי מכאן! תוציא אותי מכאן! אני לא מוציא אותך משם!